יכולות להיכנס. א' יכול להיכנס. ב', בספרים תמיד יש האימייל שלי, אז אפשר לשלוח לי אימייל. תחום זה כבר, אם מדברים על הספרים, היום יום הפעם האחרונה, מי שעוד מעוניין, יש פה כמה דברים, ובזה אנחנו גם נגמר לא רק את ההרצאות, אלא גם את המחירות. עד השנה הבאה, הייתי אומר שהקורס הזה הוא איזה קורס חמישי, כל שנה אני נותן, נתתי קורס בחמש שנים האחרונות פה. מה יהיה בשנה הבאה? אני לא יודע אם יפנו אליי, אולי לא יפנו, אולי יחליטו שצריכים לחדש, לקחת אחרים, לא יודע, נראה, נחליט מה יהיה. אולי עד אז תהיה איזה מלחמה? זה יש סיבה להמצאה נוספת. נראה, לא יודע. יש מלחמה בינינו. תראו, תמיד לפני כל קורס, איזה חודשיים, הוא שואל אותי, נו, מה אתה מציע? הפעם, אז אני קצת חושב, מהרהר, ונותן איזושהי הצעה עד היום הכל להתקבל. טוב, אז אנחנו פעם שעברה דיברנו על מלחמת לבנון הראשונה, שזה היה ב-1982, ומלחמת לבנון הראשונה, זאת הייתה המלחמה הראשונה שבה תוך כדי המלחמה, היה, לא היה קונסנזוס, זאת אומרת שהאופוזיציה מאוד התנהגה למלחמה. גם במלחמות לפני זה, אם נדבר על עצמאות, קדש, ששת ימים, אז היו באופוזיציה דעות שונות והיו ביקורות, אבל בדרך כלל בזמן שהתותחים רעמו, אז כמו שאומרים, המוזות שותקות, אפשר להגיד הביקורת שותקה. פה לא. פה בעצם זה נתן איזה ביסוס לאמרה שבישראל רק לשמאל מותר לנהל מלחמה ורק לימין מותר להגיע להסכמי שלום. טוב, יש בזה משהו. בכל מקרה, מה שקרה הוא כאמור שהם מינו לנשיא לבנון את בן בריתנו, אבל יום, יומיים אחרי שמינו אותו, הוא נרצח בפיגוע של מכונית תופת, ובזה בעצם נגמר הסיפור, כשעוד היה לזה המשך, שהנוצרים הלכו וטבחו את הפלסטינאים, למרות שמי שארגן את מכונית תופת לא היו פלסטינאים, אלא היו הסורים, וכנראה אפילו מי שהפעיל את זה ממש היה נוצרי. ולא מוסלמים. בכל מקרה, הייתה פה פרשת סברה ושתילה, ופרשת סברה ושתילה, כמו שאומרים, שנוצרים רצחו מוסלמים, וזה, או פלסטינים, וזה לא הפעם הראשונה בלבנון, כי בלבנון מדי פעם היו מסעי טבח של עדה אחת על עדה אחרת. למרות זאת, עניין סברה ושתילה הפך להיות לנושא מרכזי פוליטיקה ישראלית ובחברה הישראלית. עכשיו תראו, בכלל, כשיש נושא פוליטי מרכזי, אז הוא לא נשאר רק במערכת הפוליטית, אלא הוא עובר לחלק מהתרבות, ואז גם זה משפיע על כל מיני אגפים אחרים של החברה הישראלית, הצד, נקרא לזה, של הספרות, הצד של התיאטרון, הצד של השירה, תנועות הנוער וכיוצא באלה. כיוון שחלק גדול מתנועות הנוער, רוב תנועות הנוער היו, ואני חושב שגם היום הן תנועות שמאלניות, בדרך כלל הימין לא ארגן תנועות נוער, לפחות בקרב החילוניים, אז יצא כך שכשהיו כל מיני אירועים שהשמאל התנגד להם, זה גם כן עבר לנוער, והנוער אחר כך התבגר ונעשו מבוגרים, ו... במילים אחרות, פרשת סברה ושתילה, כמו פרשת דיר יסין או פרשת אלטלנה, הפכו להיות למין, ואחר כך רצח רבין כמובן, נגיע לזה, הפכו להיות לאות קין לימין הישראלי. זאת אומרת, אם אני חוזר רגע לדיר יסין, אז מה בעצם ניסו לומר בדיר יסין, ועל זה דיברנו? שמנחם בגין ואנשיו, הם רוצחי נשים וילדים, ורוצחי נשים וילדים לא יכולים לנהל את המדינה
שאנחנו רוצים להיות אור לגויים, ואנחנו מוסריים, והולכים לפי עשרת הדיברות וכיוצא באלה, ופתאום הפכנו להיות לרוצחים, וגם היו כאלה שאמרו, גם מקרבנו וגם מחוץ לנו, מין הולכים בדרכים של הנאצים. אז זה כמובן השפיע לא מעט. עכשיו נגמרה המלחמה. בעצם מה הייתה החלופה? החלופה היה שהעסק לא עבד, אבל לא רצו להודות שהוא לא עבד. קשה בכלל לאלה שנכשלים, תראו, גם לי להצליח זה לא טוב, כי אז אתה שענן ואתה לא שם לב לטעויות שאתה עושה, וגם להיכשל זה לא טוב, כי כשנכשלים, אז מנסים להסתיר את זה ומנסים ליצור כל מיני מיתוסים. כמה זה היה נהדר וכמה הייתה הצלחה, ואתם עוד תראו כמה תהיה הצלחה וכיוצא באלה. ועובדה היא שמאז לא תקפו או כן תקפו, ועובדה שערפאת למשל יחד עם אנשיו ברחו לתוניס, כאילו זה שינה משהו ביחסים בין היהודים ובין הפלסטינאים, כמו שאנחנו יודעים, וגם לגבי הטרור זה לא עובד שום דבר. אבל תמיד המערכת הפוליטית והמערכות האחרות, כמו שכבר אמרנו בפגישה הראשונה לפי עקרון השרידות ותורת הביטחון, מסתירים את הליקויים, כי אם אתה מכירים את הליקויים, אתה משלם מחיר. המחיר הוא בפוליטיקה שלא בוחרים בך, אתה עובר לאופוזיציה. המחיר הוא במקום, בתחומים אחרים, מחיר כספי, מחיר של פיתורים וכו'. אז כאמור, מה שקרה הוא שאחרי שאנחנו בעצם לא השגנו את מטרתנו ונכשלנו להשליט בלבנון את הנוצרים בני בריתנו, אז לא היינו מוכנים להודות בכישלון, והמשכנו להיות נוכחים בדרום לבנון. והמשכנו להיות נוכחים משנת 1982 עד שנת 2000, 18 שנים. כמו שאמרתי לכם פעם שעברה, כבר היינו בלבנון מ-1970, אבל מ-1970 היינו רק ברצועה צרה בדרום לבנון, ולא היה כוח גדול של צה"ל, ורוב האנשים בשטח היו של רב סרן חדד ויותר מאוחר של לחד, אבל הפעם כבר היינו ממש, והתחילו נסיגות, והנסיגה לא הייתה מיידית עד קרוב לגבול, אלא עוד כמה קילומטרים ועוד כמה קילומטרים, והייתה איזה מין מחשבה שאנחנו נוכל אולי להגיע לאיזה מסע ומתן, לאיזה הסדר, אם לא עם הלבנונים, אז אולי עם הסורים, אבל בינתיים מה שקרה, הדבר אולי החשוב ביותר שקרה, שבמלחמת לבנון הראשונה, תוך כדי המלחמה, קמה חיזבאללה. ואנחנו יודעים שהחיזבאללה היום הוא איום אסטרטגי על מדינת ישראל, אמנם לא לבד, אלא חיזבאללה שמגובה באיראן, אבל בכל זאת, אם אנחנו נעשה קפיצה וכל מה שמתפרסם שיש להם 100,000, יש אומרים יותר מ-100,000 טילים, גם עם משקל כבד וגם מדויקים, אז זה הביא לכך שיש איזה מאזן אימה. תארו לעצמכם, בין מדינת ישראל וצהל הגדול, לבין הארגון הזה. אבל אני גם פרסמתי לפני איזה 3 שבועות רעיון עם חיים מסר, שבכלל המלחמה משתנה, וזה היה לא רק אני, זה מדברים על זה בכלל. ואם המלחמה בעבר הייתה טנקים, מטוסים, אז ארגונים קטנים כמו החיזבאללה לא יכלו להרשות לעצמם לרכוש ולהפעיל מאות או אלפי טנקים ומטוסים. אבל המלחמה יותר ויותר עוברת למלחמה של טילים. ואם במלחמה של טילים, אז כמו הקסאמים, שזה טיל שאפילו אפשר לייצר אותו בבתי מלאכה בעזה, או כמו טילים, אני יודע, פאג'ר 3, שזה מייצרים אותו באיראן, מעבירים אותו ללבנון, אז כל מה שצריכים לעשות הארגונים, ארגוני הטרור, הארגונים הלא מדינתיים, זה רק לקבל טילים. ויש כמה אנשים שלהפעיל אותם, ואינטליגנציה יש לכולם, אז גם יש לערבים וללבנונים, והם מסוגלים ללמוד. אני לא אומר שכולם אינטליגנטים, אבל גם אצלנו לא כולם אינטליגנטים,
אבל יש מספיק אינטליגנטים כדי שיוכלו להפעיל את זה, אפשר להגיד להפעיל את זה לא רע. ועובדה שבמלחמת יום הכיפורים, כמה שחשבנו שהיכולת הטכנולוגית שלנו היא הרבה יותר גבוהה מאשר המצרים, ואנחנו נקה אותם שוקל ירח, התברר שהמצרים מסוגלים להפעיל סגרים, מסוגלים להפעיל סמים נגד מטוסים, ואנחנו לא הייתה לנו תשובה. אותו דבר אם אנחנו קופצים גם למלחמת לבנון השנייה. במלחמת לבנון השנייה זה לא הטילים שיש להם היום, אבל גם מה שהיה להם אז, תשובה לא הייתה לנו מול הטילים. איזה תשובה הייתה לנו? וזו תשובה שמדברים שתהיה גם היום, שאנחנו הפעלנו את המטוסים שלנו, מטוסים וטילים שהם נורים ממטוסים, כדי לפגוע בדרום, במערב בירות ובשכונות ששם גרות המשפחות האליטיסטיות של החיזבאללה, ואז כשפגענו בהם, אז הם היו מוכנים להגיע לאיזו הפסקת אש. ברור שבמלחמה הבאה, נניח שנהיה מסוגלים לפגוע בכל התשתיות של לבנון, וזה מה שאומרים, שאנחנו נעשה את זה, ולבנון לא תהיה מה שהייתה, ולבנון תחזור לתקופת האבן. כל זה נכון, אבל הם יכולים גם לפגוע בנו מאוד. ולא יעזור לנו הרבה, נניח, אתן לכם דוגמה, סתם, אם לנו לא יהיה, נגיד, שבועיים, שלושה חשמל, לא יעזור לנו אם להם לא יהיה חשמל חודשיים, שלושה, או אפילו חמש שנים. תראו, קחו את החמאס. מה האנשים בעזה? אין להם חשמל. ויש להם חשמל כמה שעות ביום. והם עדיין נלחמים. ואם לנו לא יהיה חשמל ולא יהיה גם מים אולי כמה ימים, אז זה מבחינת, אתם יודעים שמדינות שהן מדינות יותר מפותחות ויותר רווחה, קשה להן יותר להסתדר בתנאי חירום, מה שמדינות שהן נגיד עולם שלישי או מדינות פרימיטיביות מבחינה טכנולוגית. אז זה פחות או יותר המצב היום. המצב הזה הוא תולדה, אני כמובן כל דבר, תולדה מאברהם אבינו ואחרי זה מהקמת המדינה, אבל אם אני מדבר על החיזבאללה, זה אחת התוצאות של מלחמת לבנון הראשונה. אז אי אפשר להגיד שמלחמת לבנון הראשונה השגנו את מטרתנו. מה הייתה מטרתנו? אלה שרוצים לשבח ולהסתיר את הליקויים, סילקנו את הרפת מלבנון. אותו תועלת רבה לא הייתה בזה, כי במקום הרפת קיבלנו את נסראללה, שזה צרה יותר גדולה מהרפת. איך הם הגיעו? איך נסראללה בכלל? מה הם רוצים? קודם כל נסראללה הוא לבנוני, כי לבנון יש העדות, יש נוצריות, יש דרוזיות, יש סוניות, לא, הוא לבנוני. עכשיו, עד מלחמת לבנון הראשונה, אז השיעים, בכלל השיעים היו עדה יחסית מדוכאת, והנוצרים היו האליטה, ואחרים הדרוזים הם פחות או יותר היו בתוך עצמם, והנוצרים, המוסלמים היו גם כן, אבל לא באליטה, באמצע, אפשר להגיד מעמד הביניים. מה שקרה הוא שמלחמת לבנון הראשונה, אפשר להגיד, הרימה את השיעים, והשיעים הפכו להיות היום במידה מסוימת לשליטים בלבנון, והם הקימו את החיזבאללה. עכשיו, החיזבאללה שהם הקימו, כמו דיברת על זה גם פעם שעברה, תוך כדי כשהנוצרים שהיו בני בריתנו במידה מסוימת התעללו בהם. והטעות שלנו, גם על זה דיברתי פעם שעברה, שהלכנו רק על הנוצרים ולא הלכנו גם ביחסים טובים עם השיעים. אבל זה בסדר. טעויות כאלה עושים. תראו למשל מלחמת העצמאות, כשהיה בגליל המערבי, בגבול לבנון, היה מצור, כי פחות או יותר באזור הזה של אקו, עד שלב מסוים, עד חודש מאי, שלטו הפלסטינים, ואי אפשר היה להגיע. טוב, הייתה שיירה אחת גדולה, שיירת יחיעם שהשמידו אותה, ואחרי זה לא היו שיירות, לפחות כל אפריל. אז מאיפה הייתה הספקה? בין היתר, הספקה הייתה משיעים מלבנון. היחסים השיעים בלבנון, ב-48 יחסים טובים היו, ואין שום סיבה שלא היו ממשיכים. אבל
מלחמת לבנון הראשונה עשתה את השיעים, לפחות המנהיגות השיעית, אני לא אומר כל שיעי, אבל עשתה את המנהיגות לאויבת שלנו, והם הקימו ארגון שכמו שאנחנו רואים אפילו ממה שקורה בסוריה היום, ארגון חזק שהולך ומתחזק. אני לא אומר שהוא כמו צהל, אבל כאמור המלחמה היא כבר בעיקרה יותר היום מבחינתה מלחמת טילים. זה מה שהיה מלחמת לבנון השנייה, ואם תהיה מלחמה נוספת, ויש הרבה אומרים שזה מתחמם עד שזה יפרוץ, אז פחות או יותר זה מה שיהיה. טוב, אבל בינתיים יש לנו את הפלסטינים. אם השיעים נוצר כתוצאה מסברה ושתילה או משהו? לא, סברה ושתילה זה בכלל רצח של הפלסטינים, זה לא קשור לשיעים. מה שקשור לשיעים שהם היו מדוכאים. ואחר כך אנחנו פחות או יותר היינו בקשר טוב עם הנוצרים והנוצרים התעללו בהם. אז הם כמובן עזבו אותנו והתרחקו מאיתנו שאנחנו תומכים באלה שמתעללים והקימו את הארגון שלהם. גם עד אז היה להם ארגון שנקרא אמל. אבל אמל היה ארגון יותר נניח פחות לוחמני והיה ביותר בקשר איתנו. טוב, עכשיו המצב הוא כזה. אנחנו 18 שנים נמצאים שם, ו-18 שנים בעצם אנחנו בלבנון מנהלים מלחמה של טרור אנטי-טרור, או לוחמת גרילה, או לוחמה פרטיזנית. הם גרילה, ואנחנו בשטחים שלהם, שהם מכירים אותם, וזה לא מעניין אותנו, ואין לנו הרבה מוטיבציה, ויש ביקורת פנימית הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, שהביטוי הכי גדול שלה זה כל תופעת ארבע נשים, שכמובן היו שם גם גברים, אבל מי שהוביל לזה היו ארבע נשים. התופעה הזאת הייתה לחצה יותר ויותר על המערכת הפוליטית. אז עשו עוד קצת נסיגות ועוד נסיגות, וחוץ מזה, לחיזבאללה היה יותר ויותר הצלחות מול צהל. מה שקרה ב-18 שנים האלו, ב-16 שנים או ב-10 שנים, זה ככה כל פעם יותר ויותר שאנחנו היינו מוגנים בתוך כל מיני מאוזים או כל מיני משלטים, והם היו ניידים והם היו יוזמים והם היו תוקפים והיו להם לא מעט הישגים, אבל הם כבר למדו את התקשורת הצבאית והם היו את כל מה שעושים מצלמים, וכשהם חדרו לאיזה מוצב שלנו, הם גם צילמו אותו ושמו דגל ויצימו את הדגל, ויש להם תחנת טלוויזיה וזה הולך בכל העולם, והם לא יכולנו להסתיר את זה. בעוד שבעבר, הרבה פעמים, לפחות לפלסטינים, לא היו אמצעי תקשורת, לא הייתה טלוויזיה, בתקופה ההיא ברשותם, הכל הרי שלטנו, כששלטנו בהם, הם לא יכולו לבד לעשות טלוויזיה, אבל פה, לא יכולנו למנוע את זה, ובכל העולם ראו, וכמובן שידרו את זה ב-CNN ובמקומות אחרים, ובסך הכל מצבנו הלך ורע. ולא יכולנו להגיד, אבל נגיד לגבי הפלסטינים, יש כל מיני שאלות, ארץ ישראל, וזה זכות אבות, וחלק שייך לנו, וחלק לא לנו, ואנחנו רוצים שלום, וכשיש שלום, אז אוקיי, אז נגיע לפשרה, ותהיה להם מדינה שלהם, או שלא תהיה מדינה שלהם, אבל בינתיים, מה שנוגע לפלסטינים, אפשר להגיד, עוזרים לנו או לא עוזרים לנו, אתה לא יודע איך אתה מסתכל על זה, אבל הם לא מוכנים להכיר במדינת ישראל. מה שנוגע ללבנון זה דבר אחר, זה באמת לא שייך למדינת ישראל, זה לא היה שייך, זה אולי בגבולות ההבטחה זה ישנו, אבל זה אין טענה כזאת, אין טענה כזאת, זה אולי בימי דוד המלך, המכבים הייתה שם איזושהי שליטה, אבל אין טענה כזאת שזה שטח של ארץ ישראל. צריך לומר שבראשית, במאה עלייה שנייה, דווקא חבר'ה האלה מארגון השומר חשבו שהגבולות של ההתיישבות, לא מדבר על גבולות המדינה, אלא גבולות ההתיישבות, שזה כמובן יהפוך להיות מדינה, צריכים להיות בנהר הליטני. ולמה בנהר הליטני? כי יש מים. ואנחנו בסך הכל מדינה שאין לה מספיק מים, אין לה הרבה מים, בוודאי לא לחקלאות של השקיה,
ואז רצו להקים את הקיבוץ שבסופו של דבר הקימו את כפר גלעדי בגליל העליון, רצו להקים אותו למעשה על יד הליטני, תוך כדי, לפני המלחמה ותוך כדי המלחמה, אבל המנהיגות לא נתנה. ואחת הסיבות שלא נתנה, זה לא בדיוק טעות, כי שם שלטו הצרפתים ופה שלטו אנגלים, אז אתה בעצם עובר מהשטח של המנדט הזה לשטח ההוא, שזה מסבך את העניין. היינו פותרים את בעיית המים של כל מדינת ישראל. יכול להיות, היו הרבה טעויות, היו הרבה טעויות, יש טעויות ויהיו טעויות. מה שתפקידנו זה להבין מה הטעויות ואולי בעתיד לא לחזור עליהן. אוקיי. נו, בינתיים פותרים את בעיות המים עם, עם התפלה, למרות שהתפלה יש את הבעיות שלה. טוב, בכל מקרה, התפתחה מלחמה בדרום לבנון, והמלחמה הזאת בדרום לבנון העסיקה מאוד את החברה הישראלית, העסיקה מאוד, וגרמה גם להתנגדות, לביקורת על צהל, להתנגדות בכלל, למהלכים צבאיים, ליוזמות צבאיות, וכאילו בעצם יותר ויותר אנשים הפכו להיות לעוינים את כל האסטרטגיה הישראלית. זאת אומרת, זה היה דבר שמאוד הזיק לתרבות הישראלית, לחברה הישראלית, זה שישבו שם, ולא רק שישבו שם, אלא נכשלו וכל הזמן נהרגו עוד ועוד אנשים. אבל פה התפתח בארץ ישראל משהו חדש. קודם כל, ברגע שיש לך בדרום לבנון ערבים, שהם בסך הכל עושים צרות צרורות ומשיגים הישגים בהתמודדות עם צהל, באו הלבנונים, החיזבאללה, ואמרו לפלסטינים, נו, ומה אתם עושים? למה אתם לא עושים את זה? ופה התחיל לאט לאט תהליך שקם דור חדש. תראו, ב-1967 אנחנו כבשנו את כל השטחים, כולל סיני, כולל זה. הערבים באותו זמן, הפלסטינים באותו זמן, לא היו עצמאים, אלא שלטו עליהם או המצרים בעזה, או הירדנים במקומות אחרים ביהודה ושומרון. והערבים שהיו שם זה דור ששלטו עליהם אחרים, והם לא דור לוחמני. אבל חלפו 20 שנה, בינתיים נולד דור חדש, והדור החדש הזה הוא דור שחינכו אותו כל הזמן. אי אפשר להגיד שנגיד בימי השלטון המצרי חינכו אותם נגד מצרים, או בלדי השלטון הירדני חינכו נגד הירדנים. תמיד פחות או יותר גם בעזה וגם ביהודה ושומרון התקווה הייתה לחזור למקומות שמהם הם ברחו או גורשו. אבל עכשיו שהישראלים שולטים, והישראלים זה כובש זר, ויש כמובן גיבוי לא רק מכל מדינות ערב, כולל מצרים, שהיום קצת פחות, אלא גם מכל העולם. ברור שמהעולם, נקרא לזה השלישי, או מהארצות של אפריקה, כל ארצות אפריקה, עד היום תומכים בהם. אלא גם יותר ויותר מדינות אירופיות, אנגליה, צרפת, איטליה, כמה שידידים שלנו, אבל יש סחף בידידות הזאת. עכשיו, קם הדור הזה החדש, צעירים, שהם בהחלט היו מוכנים להעז יותר ויותר. וארגוני הטרור בינתיים השתכללו, ואז כבר ב-1971-72 אפשר להגיד הייתה אינתיפאדה הראשונה. האינתיפאדה הראשונה של 71-72 בעקבות רצח חלק ממשפחת הרויו, אם אתם זוכרים, באזור עזה, התפתח שנתיים של טרור באזור עזה, רק באזור עזה, עדיין לא היה גוש קטיף, בתוך אזור עזה, וגם מחוץ לעזה קצת, ואז אריק שרון, שהיה אלוף פיקוד דרום, יחד עם אהוד דגן ויחד עם מאיר דגן, כן, ויחד עם סיירת שקד ופצי סיירת רימון זה דגן, אבל סיירת שקד ויחידות אחרות, אפשר להגיד שביד קשה דיכאו את הטרור של אותו זמן. אבל
כבר אז היו תהיות והיו ביקורות, והיו שפועלים בניגוד לנורמות ויש דגל שחור. אמנם זה לא כמו היום, אבל התהליך התפתח, זאת אומרת, עשו מעשים באמת חמורים מאוד, מכל הסוגים וכל המינים. אני אתן לכם דוגמה, שגם התפרסמה לאחרונה בטלוויזיה. היו למשל לוקחים אסירים ערבים מבית סוהר, קושרים להם את העיניים, באמת קושרים להם, שמים להם מסכה עם פתח בעיניים, ולוקחים אותם לזהות מחבלים. ומבטיחים להם כל מיני הבטחות. אחרי שהם זיהו מחבלים, הולכים והורגים אותם. נו, אתה לא יכול להסתיר את זה, וברגע שזה התפתח והתפשט, אז היו משפטים, התחילו כבר משפטי, נקרא לזה, המשפטים נגד חיילים, נגד מפקדים, נגד המפקדים זה לא משפטים, אבל ברורים, אבל היו כבר משפטים, היו כבר משפטים, עדיין לא הכניסו לבית סוהר, אבל בהחלט, אין לכם דוגמה, אריק שרון, בשלב מסוים, אחרי שעשו ברור, קיבל נזיפה, והשליטה על רצועת עזה עברה מפיקוד דרום לפיקוד מרכז, זאת אומרת, האלוף הפיקוד היה גנדי. שוב, להראות לכם איך הדברים התפתחו, זה לא שפתאום קם והיום בצהל יש איזה פצר, והפצר הוא זה שמחליט. הייתה פה התפתחות לאט לאט. ואני רוצה רגע לעצור ולומר לכם ככה. אם הצבא יעיל, אז א', ברגע שיעילים ופוגעים בנקודתית, אז אין שום בעיות, אתה מצליח, אתה מחסל את הטרור, מחסל את המלחמה, מיידית, בלי שאתה צריך לעשות כל מיני דברים שהם נגיד בניגוד לערכים. אבל אם הצבא לא יעיל, ואם המפקדים לא יעילים, אבל עדיין אנחנו מספיק חזקים, אז אנחנו בעצם, אפשר להגיד, מפעילים ומשתמשים לא במוח אלא בכוח. וכשאתה משתמש בכוח, אתה עושה כל מיני דברים, שחלק מהדברים הם בעיני רבים, אולי בעיני רוב הציבור, בלתי לגיטימיים. ואפילו אם לא בעיני רוב הציבור, בעיני נגיד אמצעי התקשורת, ובעיני האליטות הישנות, ובעיני האליטות האקדמיות, וכל זה כמובן משפיע, ובוודאי שזה מסתנן לעולם. כך שאתה לא יכול לבוא ולהגיד, באמריקה מבקרים אותנו, באנגליה מבקרים אותנו. כל ביקורת שמבקרים שם, בישראל מבקרים עוד יותר. באמת, אין דבר שאומרים עלינו במערב, שלא אומרים גם ישראלים. תקחו את פרופסור ליבוביץ', שהוא דיבר על המתיישבים או מתנחלים בחברון, יודו נאצים. מה יותר חמור מזה יכול להיות? אז אם הוא אומר את זה, וליבוביץ', תראו, ליבוביץ' הוא אייקון, ליבוביץ' הוא גיבור של השמאל, הוא לא איזה קיצוני, הוא פרופסור מכובד, באמת מכובד. אפילו אישית הכרתי אותו מאוד מקרוב, אבל בשעתו, לא בעניינים, כשאני למדתי קצת גם אחרי זה, לפני הדוקטורט ואחרי הדוקטורט, כן. אז כל התהליך הזה התפתח, ואז אנחנו מגיעים ב-1987 לאינתיפאדה הראשונה. תראו, האינתיפאדה הראשונה, כמו כל המלחמות, כל המלחמות הפתיעו אותנו. וזה חוזר לתזה הבסיסית שלי, שאלה שמנהלים את מערכת הביטחון, הבנתם את הנושא הביטחוני היא הבנה מוגבלת. חלק מהם אינטליגנטי מאוד, נגיד בן גוריון היה אינטליגנט, אדם אינטליגנטי. אבל בשביל להבין את מערכת הביטחון לא מספיק להיות אינטליגנטי. כמו שבשביל, אני יודע מה, לבנות חללית ולהגיע לירח, לא מספיק להיות אינטליגנטי. להבין את הביטחון או להבין את הערבים? להבין את בעיות הביטחון. להבין את בעיות הביטחון זה גם את הערבים, וגם את הצבא, וגם איך להפעיל, וגם את היחסים הבינלאומיים. צריך להבין את הכל. כמו שאם אתה, נגיד, רוצה להיות פסיכולוג, או רוצה להיות כלכלן, אז אתה לומד אספקטים שונים בכלכלה, תורת המחירים, שיווק וכיוצא באלה. יש הרבה אנשים שעוסקים
עסקים ולא למען להם גם תיכון, אולי תשובה אחד מהם, אבל בסדר, זה נכון, ובעבר בוודאי שהיה, אבל בדרך כלל, נכון להיום, ככל שנגיד, אם אתה לוקח מערכות כבדות מאוד כלכליות, אתה צריך להבין את זה, ואם אתה לא ממש גאון או המזל יוצא מן הכלל, אז אתה צריך, אפשר להגיד, ללמוד את הניסיון ההיסטורי, אתה לא יכול לבד, אין לך, אתה לא נולד עם ניסיון היסטורי, נגיד שאנחנו מדברים רק על ניסיון, בן אדם בא ואומר, יש ניסיון, 30 שנה הייתי בצבא, או 30 שנה, אני לא יודע מה, ניהלתי עסק, זה לא מספיק, אתה צריך לדעת ניסיון של אחרים גם, כי העסקים מורכבים, המערכות מורכבות, המלחמות מורכבות, ואתה צריך לדעת ניסיונם של אחרים. בית, היו אנשי מעלה נקרא לזה ככה, היו גאונים, היו תיאורטיקנים, שהם למדו את הנושא וגיבשו תפיסות, גיבשו תיאוריות. עכשיו, אם אתה רוצה לנהל משהו, אתה צריך להכיר את התיאוריות. מה זה תיאוריה? תיאוריה זה כלי אינטלקטואלי שבעזרתו אתה מפרש את המציאות. עכשיו המציאות כל הזמן משתנה, אז התיאוריות כל הזמן לפחות משתכללות, ומדי פעם גם משתנות. גם רופא, אדם יכול להיות אינטליגנט בלתי רגיל, אבל בשביל להיות רופא, ובייחוד בנושאים רגישים מאוד, כמו ניתוח מוח וצבע אלה, אתה צריך ללמוד את הניסיון של האחרים, ואת התיאוריות שפיתחו, וגם אז היום בתחום הרפואה, אתה כבר לא יכול להיות רופא בכל דבר, אתה מתמחה בנושא מסוים. מה שנוגע אלינו, ההכשרה של אלה שעומדים בראש מערכת הביטחון, אם בצבא היא לקויה מאוד, מה זה לקויה? כבר דיברנו על זה בפגישות הראשונות, ואם מחוץ לצבא, הרי בסך הכל מי שמנהל, מי שמקבל החלטות, מה לעשות ברמה האסטרטגית, זאת הרמה הפוליטית. ואתה מצפה שגם הם יבינו, שגם הם ילמדו. ואז אומרים, לא, אנחנו לא צריכים, הם מבינים. אבל אם הם מבינים ואתה לא מבין, איך תחליט אם לצאת למלחמה, אם לסגת מלבנון, אם לעשות מדינה פלסטינאית, כל זה דורש הבנה. ועדיין לא הגענו לשלב שאנחנו מבינים, כמו שאמר סוקרטס, שראשית הידיעה לדעת שאתה לא יודע. זאת אומרת, אנחנו אף לא מבינים שאנחנו לא מבינים. אז מה אנשים באים ואומרים? יש דמוקרטיה, ובדמוקרטיה נבחרים, העם בוחר את מי שהעם רוצה, אבל השליטים לוקחים יועצים. אבל קודם כל, נכון להיום היועצים, כמו שאמרתי, נגיד זה אנשי הצבא לשעבר, לא כך מבינים הרבה. בית אתה צריך גם להבין את העצות, וחוץ מזה כשאתה יושב ומחליט אם ללכת למלחמה או ללכת למלחמה או לעשות פעולה או לא לעשות פעולה, אתה לא יושב עם היועצים, הקבינט יושב, וכשהקבינט יושב אז אתה צריך שיהיה לך את הידע, את ההבנה, וזה אין, וזאת בעיה, זאת בעיה קשה, זאת בעיה, אין אחד שיודע. זאת בעיה קשה היסטורית. ולזה מה שכתבה ברברה טוכמן מצד האיוולת. זאת אומרת שכל המלחמות עד היום נוהלו כאיוולת. גם המלחמות העתיקות וגם המלחמות החדשות. נכון שהיו, אפשר להגיד גם על זה דיברנו, אבל לא חשוב, מדי פעם צריך לחזור ולסכם. כי אם אני מדבר על זה נגיד לפני חודשיים שהתחלנו, זה נראה ככה ארטילאי. אתה מדבר על זה בסוף הקורס, אז זה נראה יותר מבוסס. זאת אומרת, כשאתה מדבר על המלחמות בעבר, אז המלחמות בעבר רובן נוהלו לא טוב. היו כאלה גאונים ש... תראו למשל ג'ינג'יס חאן. זה דוגמה מחשב אולי לאחד הגאונים הכי גדולים בהיסטוריה של המלחמות. ובייחוד שהוא חסר השכלה לחלוטין היה, זאת אומרת, זה סותר כאילו כל מה שאמרתי. והוא הצליח להקים אימפריה ענקית. מצד שני, אתה יכול לשאול את השאלה איפה היום המונגולים בכלל, ומי זה המונגולים בכלל, וכמה זמן נשארה האימפריה הזאת, והשאלה היא, אם אתה רוצה לקיים, איזה מערכת אתה רוצה לקיים אותה,
דור אחד, שני דורות, אתה רוצה לקיים אותה. ואותו דבר נפוליאון, נפוליאון הייתה לו הצלחה גדולה עד, קודם כל הצלחה גדולה על חשבון מאות אלפים של צרפתים או מיליונים, ב' ומה יצא בסוף מזה, ומה יצא איתו. זאת אומרת, כל העניין הזה של המלחמות, אני הייתי אומר שזאת מערכת המלחמות והצבאות, מערכת שכל הזמן נעשית יותר ויותר מורכבת, ולבני אדם אין יכולת, נקרא לזה, הקדוש ברוך הוא לא ברא אותם ככה, או אין להם יכולת אבולוציונית כדי להבין מערכות מורכבות כאלה. אבל, זה נכון גם בתחומים אחרים, אז מה החליטו בני אדם? שנלמד, שנפתח, שנעשה עבודת צוות, יכול להיות שבעתיד יהיו הבינה המלאכותית תפתור את הבעיה. אבל כשאנחנו באים ורואים את המלחמות שלנו, אז את המעט, לא את המעט, את מה שחובה לעשות, זאת אומרת להכשיר, כיוון שחלק גדול מהפוליטיקאים הם היו קודם אנשי צבא, או אלופים, או רמטכ"לים, או אפילו רבי סרנים או סגני אלופים, רצוי שהם יקבלו הכשרה הרבה יותר מעמיקה ולא יתבססו רק על הניסיון, כמו שהיה מקובל בפלמ"ח ובהגנה, וכמו שהוא מקובל בצה"ל. הניסיון מוגבל. מוגבל. אוקיי, אז התפתחה, אז למה את כל זה אמרתי? כי כל המלחמות שלנו הפתיעו אותנו. גם ששת הימים הפתיע, אומנם ניצחנו, אבל השלושה שבועות שלפני המלחמה, היה שלושה שבועות, דיברנו על זה של הפתעה, שגם יצר משבר פוליטי קשה. אותו דבר מלחמת העצמאות, הפתיע אותנו. חשבנו שזה יהיה כעבור שנתיים, היה לפני זה, יום הכיפורים בוודאי. גם לבנון הראשונה הפתיע, מה הפתיע? שנכשלנו, זה הפתיע, היינו בטוחים, אין בעיה, נבוא, תכננו שנתיים, שלוש, לקחנו צבא אדיר, ומה קרה? לא עשינו. זאת אומרת, כל זה מלמד אותנו שאנחנו בעצם את הערבים לא מבינים. וכמו שאמר משה דיין לוועדת אגרנט, גם את צה"ל הוא לא הבין. מה אמר משה דיין? הערבים הפתיעו אותי שהם היו הרבה ברמה יותר גבוהה ממה שחשבתי. טוב, זה הגיוני. אבל צה"ל הפתיע אותי שהיה ברמה יותר נמוכה ממה שחשבתי. אני שואל אותה, מה זאת אומרת הפתיע אותך? אתה היית רמטכ"ל לשעבר, אתה שר ביטחון, אתה צריך להכיר את הצבא. בא יצחק בריק היום, ומה אומר, ובטלוויזיה חלק מכם ראיתם בטח את התוכנית הזאת בערוץ אחד, שראשי הצבא, ראשי צה"ל, אומר יצחק בריק, לא יודעים מה קורה בתוכו. הם באים ואומרים, בריק טועה, בריק טועה. מה אומר בריק? הם הרי לא יודעים מה קורה שם. עכשיו, העסק כמובן תמיד כמו כל דבר מורכב, אבל בגדול המלחמות בכל אופן הפתיעו. ואז פרצה האינתיפאדה. והאינתיפאדה פרצה, והיו, כל מתחילה בעזה משהו, איך היא פרצה? שהייתה תאונת דרכים, נהרגו שניים או שלושה פלסטינים, ואז הקרובים שלהם התחילו להשתולל, אבל במחנה הזה שבו הם השתללו הייתה איזו פלוגה של מילואימניקים שפחות או יותר הסתגרו שם איפה שהיו, והפלסטינים ראו שאלה מסתגרים ואז השתולו עוד וגרפו עוד אנשים ועוד אנשים, ואנחנו כאמור לא תפקדנו, ואז ירינו בהם, אז הם עוד יותר התעצבנו, וזה התפתח. תראו, העניין הזה של האינתיפאדה הראשונה, מי היו המנהלים? אז ככה, יצחק שמיר היה ראש ממשלה, רבין היה שר ביטחון, דן שומרון היה רמטכ"ל, ואיציק מרדכי היה אלוף פיקוד דרום. אלה היו, נקרא לזה, הדמויות. מה שקרה הוא הרבין, הרי... הוא היה בארצות הברית. הוא נסע לארצות הברית אחרי שהתחיל. אחרי שהתחיל נסע. עכשיו, רבין, עד אז... גם היום רוב הציבור לא יודעים שרבין ברח משדה הקרב וכיוצא באלה. אבל עד אז רבין נחשב בציבור לאיזה
איזה מר פיתחון ומצבי מהולל בכלל. לא רק עד, לא רק ב-87 הוא נחשב, כשהוא נבחר ב-92 הוא גם נחשב לאיזה מר ביטחון ומצבים, גם אחרי שהוא נרצח, זה מה שכתבו עליו. עכשיו, דן שומרון רמטכ"ל, בסדר. יצחק שמיר לא כל כך היה מעורב בזה. ואיציק מרדכי, בכל זאת, צנחן, היה אוגדנר בלבנון הראשונה, והתברר שכל החבר'ה האלה, מה הם חשבו. פחות או יותר. ניתן להם להוציא קיטור, והם יירגעו. ניתן להם קצת להשתולל, והם יירגעו. התברר שהם השתוללו, וכל פעם להפך, נסחפו עוד ונסחפו עוד, נסחפו עוד. רבין, אחרי שזה התחיל, נסע לארצות הברית. טוב, לא חשוב מה הוא עשה שם, אם צריך היה לנסוע או לא צריך לנסוע. לא משנה רבין עכשיו, הנושא הוא לא רבין. אבל דן שומרון דיווח לו שהכל בסדר. זאת אומרת, מה זאת אומרת הכל בסדר? הכל לא בסדר. אבל דן שומרון קיבל דיווחים שהכל בסדר. זאת אומרת, מילים אחרות, אנשים לא רצו להודות, ואפשר להגיד גם לא הבינו את ההתפתחויות. כי זה התחיל לאט, זה התחיל פה משהו ושם משהו, והדברים האלה לא דווחו. ואז רבין חזר, בעצמו הודה שבחצי שנה הראשונה הוא הבין מה קורה, ואז הוא אמר את משפט המחץ הידוע, צריך לשבור להם את העצמות. לשבור להם את העצמות. נו, היום כששוברים מישהו שובר את העצמות, הוא הולך למשפט ולבית סוהר, אז תראו לכם, רבין. עכשיו, רבין, צהל לא רצה לטפל, בכלל, צהל לא רצה לטפל בפלסטינים בשטחים. אלה שטיפלו בשטחים בעיקר היה משרד הביטחון, השב"כ כמובן, ומשרד הביטחון, וכמעט אפשר לומר שהרמטכ"ל של הנושאים של הפלסטינים לא היה הרמטכ"ל, הרמטכ"ל כאילו התכונן למלחמה הבאה, והרמטכ"ל היה שר הביטחון, ושר הביטחון כל הזמן נוכח, נפגש וכיוצא באלה, ומה הוא אמר לאנשים? הוא אמר לאנשים, צריך לשבור להם את העצמות. ויהודי אחד בשם יהודה מאיר, סגן אלוף, שעוד הוא עלה אחרי זה לדרגת אלוף משנה, אחרי כל הפרשה. סגן אלוף, שהיה מפקד שכם, באזור שכם, בשלב מסוים, לפי השבק, דובר היה שיש קבוצה מסוימת של מסיתים, אז הוא בא, גם לפי פקודה שהוא קיבל, הוא הוציא מהבית קבוצה של כמה עשרות מסיתים, לקח פלוגה של צנחנים, הביא אותם לאיזה חורשת זיתים שם על יד שכם, והיכו אותם. אף אחד לא נהרג, אף אחד לא קרא לו איזה משהו, איבד, אני יודע. הם קיבלו מכות, קיבלו מכות, אני לא בדקתי בדיוק כמה נשבר, לכמה נשברו הצנות וכמה לא. עכשיו, החבר'ה האלה התלוננו. למי הם התלוננו? לצלב האדום. לא לצלב האדום. אז הצלב האדום חקרו, שאלו כמובן, ואז הצלב האדום פנה לצהל ואמר, הנה יש איזה מין טיעונים כאלה ואחרים, אז תבדקו אותם. ואז היא הגיעה למצח. בינתיים, אותו יהודה מאיר, כשצהל ידע את הכל, וכבר באותו לילה, המפקד של הצנחנים נסע לאלוף הפיקוד, הוא הרגיש לא טוב מכל העניין, והוא הלך לאלוף הפיקוד מצנע וסיפר לו את כל העסק. כל אחר כך מצנע אמר לו, ידעתי, טוב, בסדר, נו. בכל אופן סיפר לו את כל העסק, ואז כשמצח התחיל לחקור, אז יהודה מאיר, שהרגיש את עצמו כאחד, א', הוא שמע את רבין, הוא אישית שמע את רבין, אומר, תשברו את העצמות, ב', הייתה פקודה לעשות את זה, ג', הוא, לפני שהוא עשה את זה, הוא הלך לאוגדנר וסיכם איתו שהוא ייקח כוחות או לא ייקח כוחות, או איך הוא יעשה, זאת אומרת, זה לא היה סוד, זה לא היה יוזמה של מישהו במקום מסוים שהרג, זאת הייתה פעולה ש... שרשרת שלמה של אנשים ידעו אותה, ואז עשה יהודה מאיר, אני לא רוצה להגיד טעות חייו,
כי בינתיים על זה הוא עשה דוקטורט. היום הוא דוקטור. על הנושא הזה של, של משפטיזציה של מערכת הביטחון. יהודה מאיר חשב שהוא ילך ליוסי שריד. זאת אומרת, הוא, יוסי שריד נקרא לזה ככה בעיניו. אדם ישר, באמת התדמית שלו שהוא אדם ישר, לא? הוא ילך ליוסי שריד, יספר לו מה היה, יגיד לו מה היה, ויוסי שריד פחות או יותר בתור חבר כנסת, יודע, חבר כנסת, אני לא חושב שלא היה לו תפקיד באותו זמן חוץ מחבר כנסת, הלך ודיבר איתו. אני ריינתי את יוסי שריד על הנושא הזה, אני בעצמי אחר כך עשיתי תחקיר ופרסמתי את הדבר הזה, את כל העניין. ולפני שיוסי שריד נפטר, ריינתי אותו. והוא סיפר לי גם כן, ויהודה מאיר, שאני איתו ביחסים טובים מאוד, גם נתן לי את כל הפרטים. ובכן, הלך ליוסי שריד, ומה עשה יוסי שריד? כעבור איזה למחרת או כעבור יום, פרסם בעיתון הארץ רשימה, וברשימה הוא בין היתר כתב ככה באופן דרמטי, שקרה משהו היום ונורא. ומהו הדבר היום ונורא? צה"ל יותר לא יוכל להיות מה שהיה, ומדינת ישראל לא תהיה מה שהייתה, וזה דבר היום ונורא, ופחות או יותר מה שסיפרתי לכם גם כתוב שם. ראשי צה"ל עד אז לא כך טיפלו בנושא, לא התעניינו כך. פתאום, עיתון הארץ, יוסי שריד, זה דבר היום ונורא, ואז החליטו, אם ככה אין ברירה, נעשה לו משפט. ועשו משפט כמו, מה שמו, אלאור עזריה. אבל אלאור עזריה זה כלום לעומת המשפט של, של יהודה מאיר. עשו לו משפט, והוא היה בטוח שהוא ינצח במשפט. בסופו של דבר, המשפט הזה, מאלוף משנה הוא ירד לסמל או תוראי, וביטלו לו את הפנסיה. וזרקו אותו, לא, אני לא יודע אם זה הכי גרוע, וזרקו אותו מצה"ל. האמת היא שמבחינה כלכלית הוא הסתדר. לא כל אחד מסתדר, אבל הוא הסתדר, הוא... אין לו בעיות כלכליות ליהודה מאיר. כמובן שהדבר הזה הטריד אותו, אז הוא חקר את העניין ולמד, ולפני זה בתור סגן אלוף, היה לו תואר ראשון או שני, והוא אחרי זה עשה דוקטורט, ועשה דוקטורט פחות או יותר על הבעיה הזאת של השפעת המשפטים, המשפטיזציה ועורכי הדין, על היכולת של צה"ל לתפקד. ובכן, כל הביטוי הזה שהיום באים ואומרים, שבעצם כל חייל או כל קצין צריך להיות עם עורך דין מלווה, ובאמת חלק גדול מהפעולות של צה"ל, מי שמחליט איך, מה, כן, לא, הם היועצים המשפטיים, כל העסק הוא סביב פרשת יהודה מאיר. זה באמת צה"ל, יוסי שריד אמר מה שאמר, אבל לא דייק. נכון, אפשר להגיד, לשבור את העצמות, עשו דברים הרבה יותר חמורים לשבירת העצמות, כבר מלחמת העצמאות, וכפר קסם, ובששת הימים, יוסי שריד הגזים פה, אבל הוא פשוט לא יודע את העובדות, אבל צה"ל השתנה בהם. מה הוא השתנה? יותר ויותר קבלת ההחלטות עברה לפרקליט הצבאי ולמערכת שלו. ואז אנחנו מדברים על 87. ואז ב-1992, האינתיפאדה המשיכה והמשיכה והמשיכה, עלתה, ירדה, היו פיגועים, התחילו גם, עד אז לא היה, באופן אינטנסיבי, מתאבדים, והייתה מצב קשה, ואז רבין ניצח בבחירות. רבין ניצח בבחירות ב-1982, 92. ואז הוא בעצם הודיע, וזה היה ברור, כמו אריק שרון, אריק שרון, איך אריק שרון על נעשה ראש ממשלה? מהאינתיפאדה השנייה, כשאהוד ברק נכשל לדכא את האינתיפאדה השנייה, הציבור בחר באריק שרון כדי שידכא את האינתיפאדה השנייה. תנו לצה"ל לנצח.
כן, בסדר, אוקיי. הדיכוי של אינתיפאדה השנייה, אם אנחנו רגע עושים קפיצה, מצד אחד זה היה מבצע חומת מגן, ובעצם חזרת צה"ל לכל השטחים ושליטת צה"ל, זאת אומרת ביטול למעשה של הסכם אוסלו, ומצד שני הגירוש מגוש קטיף, זאת אומרת ההתנתקות מעזה. זה שהתנתקת מעזה לא ביטל את הבעיות של עזה, אבל ולגבי יהודה ושומרון, טוב, אז אנחנו בעצם שולטים ביהודה ושומרון ומנהלים את יהודה ושומרון, לא בדיוק אותו דבר, אבל לא כל כך שונה בגדול מאשר לפני הסכם אוסלו. כשיש בעיות אנחנו בפנים. מה שלא היה למשל בתקופה הזאת של מדחת יוסף וקבר יוסף, לא היינו בפנים אז, ואז טוב נגיע עוד מעט גם לפרשת קבר יוסף ולאינתיפאדה השנייה. ואז בא רבין, ורבין הצהיר, וגם אחרים הצהירו בשמו, נו, הגיע הגנרל, אז הוא זה שידכה את האינתיפאדה, והוא זה גם שידכה את החיזבאללה. אבל מאוד התברר לרבין שהוא לא מסוגל לעשות את זה. מה זאת אומרת הוא לא מסוגל? צה"ל לא מסוגל. ותשמעו, אני כבר אמרתי לכם את זה פעם, לפחות אחרי מלחמת יום הכיפורים, גם דיין, ואחרי דיין רבין, ואריק שרון, ואהוד ברק, ונתניהו, הם כולם סבורים שצה"ל לא יכול, אם אפשר לומר, לדכא את הטרור. ולהילחם לוחמת אנטי-טרור חזקה. הם חושבים שלא מסוגלים. בכל מקרה, רבין לא הצליח, לא הצליחו. ואז הגיע עניין הסכם אוסלו. בואו רגע נדבר על הסכם אוסלו. הסכם אוסלו אפשר לעשות קורס שלם, בוודאי הרצאה שלמה. זה בקצרה על הסכם אוסלו בצדדים שאני מתמחה, כי יש צדדים אחרים. אבל הצדדים האלה שאני מתמחה, כמעט אף אחד לא מתמחה. בצדדים האחרים יש הרבה מומחים. חברים, בא רבין ואמר סוריה תחילה. רבין בעצם לא רצה להתעסק עם הפלסטינים. עכשיו, קרה פה דבר פוליטי. מכל מיני עניינים שקשורים למפא"י או למפלגת העבודה, שעוד מעט לא תהיה, וגם היום אפשר להגיד לא קיימת. רבין, בבחירות שם, אני יודע, בהצבעות במפלגת העבודה, היה בינו לבין פרס, הוא קצת היה מעל פרס. אבל הוא לא היה מסוגל לזרוק את פרס. כמו שלמשל נתניהו לא נתן לאריק שרון תפקיד רציני, תפקיד שולי. הוא לא היה מסוגל והוא נתן לפרס שר חוץ. אבל אמר לו, אתה לא מטפל בעניינים המרכזיים שקשורים, אני יודע, לארצות הברית, שקשורים לעולם, שקשורים לסוריה, שקשורים למצרים. אז אמר פרס, בסדר, אני אטפל בפלסטינים, בין כה הפלסטינים זה לנצח, אז תסתעסק עם הפלסטינים. ואז סגן שר החוץ, יוסי ביילין, בניגוד לחוק, החוק היה שאסור להיפגש, היו כאלה גם לפני זה שנפגשו, ואז תבעו אותם, וגם רצו לתבוע אולי את עזר ויצמן שנפגש עם אנשי הפתח. בניגוד לחוק, הוא הפעיל איזה שני אינטלקטואלים, שני אנשי אוניברסיטה, והם נפגשו שיחות באוסלו, במקומות אחרים, בלונדון, עם אנשים של ערפאת. והגיעו להסכמה ביניהם, אז הסכמה ביניהם, אבל מי אומר שהסכמה מתאימה למדינת ישראל או טובה למדינת ישראל? אפילו אהוד ברק כרמטכ"ל אמר בשעתו להסכם אוסלו שזה כמו גבינה מלאת חורים. זאת אומרת, תראה, אתה הולך לעשות הסכם מי יודע מה, אז את ההסכם ינהלו שני חבר'ה שאין להם מושג מהחיים שלהם, אמנם יודעים אנגלית, אני יודע, מלמדים באוניברסיטה,
אבל את הנושא הזה של הבעיות הביטחוניות והבעיות לאורך זמן, האסטרטגיות, הנושא הזה, אבל מה הם אמרו, הגישה שלהם הייתה, יהיה מומנטום. זאת אומרת, נגיע לאיזה הסכם, לא חושב הסכם טוב, הסכם לא טוב. יהיה הסכם, כמו שאומרים, העיקר דבר. אנחנו נדבר, יהיה דיבור, ואחרי הדיבור יהיה עוד דיבור ועוד דיבור, ואז נגיע לדיבור הרלוונטי, אבל לפחות שנדבר. בסדר, אוקיי. מי היו? אז... היו שניים, אני לא... יש פלד וסביר. איך? סביר ויש פלד היו. סביר, נוביק. כן, נוביק, היו שניים, לא חשוב. העיקר, היה גם מדי פעם, עוד פעם, עכשיו תראו מה שקרה. קרה הדבר הבא, שזה רק אני פרסמתי. כל אלה שכתבו ספרים על הסכם אוסלו למיניהם, את מה שאני הולך להגיד לכם לא פרסמו. אבל זה נכון לגבי הרבה דברים. אין סוף ספרים יש על רבין, ואף אחד חוץ ממני לא כתב שרבין ברח משדה הקרב. עכשיו, אם הוא ברח, מוכרחים לכתוב, צריך לבדוק, שירו. ואם נגיד הוא לא ברח, צריך לדבוע אותי, או צריך, אני יודע, להוקיע אותי. לא מכניסים את זה, זה לא ייכנס. אותו דבר מה שעכשיו אני הולך להגיד לכם. מה שקרה הוא, היום המסוים שאנחנו מדברים עליו, זה 19 באוגוסט 1993. ב-19 לאוגוסט נהרגו בדרום לבנון שבעה אנשי גולני, גשש אחד ומפנה פצצות אחד. זה היה, אם תראו את התקשורת באותו זמן, אני פרסמתי את כל הדברים בספר שעזל, קריסה ולקחה. בין היתר, למשל, באותו זמן איציק מורדכי היה בכלל אלוף פיקוד צפון. ואז רפול, שכבר היה פוליטיקאי, כתב, מי זה המורדכי? צריך לזרוק אותו מהצבא. זה לא דבר שרמטכ"ל יגיד על אלוף, צריך לזרוק אותו מהצבא. וכל מיני דברים מהסוג הזה. בכל מקרה, רבין, שבמלחמת העצמאות, קיבל הלם קרב וכל חייו היה לו תסמונת פוסט-טראומטית, כשנהרגו השתישה האנשים האלה, היה בפוסט-טראומה. ואז בא אליו פרס, אמר לו, תשמע, בוא, יש לנו הסכם עם הפלסטינים. בוא נעשה איתם הסכם וזה יפתור את הבעיות וישכיח את הדברים האחרים. ואז למחרת חתמו על הפעם ראשונה על הסכם אוסלו. זאת אומרת, אני בא וטוען את הטענה שהסכם אוסלו ביסודו, אני לא אומר אחר כך היה מסע ומתן ואוסלו ב' ואיזה דיונים, הגבול פה והגבול שם, זה דברים ידועים. אבל הדבר החשוב הוא, זה מה שנקרא בפיזיקה רגישות לתנאים התחיליים. זאת אומרת, הדבר החשוב ליקום זה בריאת העולם. הוא המפץ הגדול, אחרי זה גם יש הרבה דברים. אבל תסכימו איתי, בריאת העולם זה הדבר הכי חשוב שיש בכלל. או איך היקום התחיל דבר הכי חשוב שיש. ופה במקרה הזה יש עדות של רבין בעצמו. מה אמר רבין? הסכם אוסלו, מה הוא שיבח את הסכם אוסלו? ערפאת, בינתיים אנחנו מגיעים לזה שהחמאס יותר ויותר לקח את את המושכות בפיגועים ובטרור. מה אמר רבין? ערפאת הוא יחסל את החמאס בלי בגץ ובלי בצלם. ואנחנו צה"ל נתפנה לחסל את החיזבאללה. כמו שכידוע לכם, צה"ל לא חיסל את החיזבאללה. אני לא אומר שהחיזבאללה חיסל אותנו, בוודאי שהוא לא חיסל אותנו, הוא גירש אותנו. זאת אומרת, פה אתם רואים את ה... חוסר ההבנה של רבין, והטענה שלו היה בטוח טוב. מי זה החמאס? החמאס הזה ארגון קטן. ערפאת עם הפתח, עם אשף, ארגון גדול. הוא יצליח לעשות את זה. מה התברר בסוף, אמנם אחרי מותו, אחרי הרצח של רבין? שהחמאס זרק את אנשי הפתח מהקומה הרביעית בכלל, וזרק אותם מכל המדרגות, ויש קונסנזוס בין המומחים, שאם תהיינה בחירות חופשיות יהודה ושומרון, מי שינצח זה החמאס. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא.
אני לא יודע. אבל, אבל בכל אופן, הטענה שערפאת הוא זה שיצליח לחסל את החמאס, מה פתאום? אין דבר כזה שפתאום פלסטיני מחסל פלסטיני או מגביל פלסטיני. תראו את החמאס היום, יש, הם נגיד רוצים איזשהו שקט, אבל הג'יהאד לא רוצה שקט. והחמאס לא מסוגל. אותו דבר לגבי הפתח. בכל מקרה, הטרור הפלסטיני לא נגמר, והמשיך, ואז יש לנו את כל הפיגועים בבית ליד ואחרי, ובמקומות אחרים שהיו אחרי הסכם אוסלו, והעסק בדרום לבנון ממשיך. טוב, פה אנחנו מגיעים, אפשר לומר, לסיכום. הסיכום הוא שילוב של הבריחה מלבנון והאינתיפאדה השנייה, או אינתיפאדת אל-אקצא. זהו, זה שני דברים ביחד, זה שני תאומים, לא תאומים זהים, אבל תאומים מחוברים. אז בואו נתחיל קודם כל עם הבריחה מלבנון. בסופו של דבר, קם יהודי, שיכול להיות שב-IQ מהכי גבוהים שיש במדינת ישראל, וזה אהוד ברק, ואהוד ברק, תכף אני פעם חקרתי את תולדות אהוד ברק. ואתם יודעים, אתם כבר מכירים אותי, כשאני חוקר, אז אני חוקר בשיטות שלי, ורואה דברים שאחרים לא רואים, והולך לכל מקום, ואין לי בעיה עם שום דבר. כמו שאומרים החילוניים, אני חושב שהדתיים לא אומרים את זה, שאין לו אלוהים. יש, אבל אני הולך לכל מקום. בכל מקרה, אני עשיתי מחקר על הביוגרפיה הצבאית של אהוד ברק. עשיתי מחקר כזה לפני 6 שנים. והתברר לי שהגיבור הגדול הזה, אהוד ברק, נכשל בכל מה שעשה. טוב, כיוון שהוא היה מפקד סיירת מטכ"ל והיה לפני זה מפקד צוות וכולי, ואסור לדבר על סיירת מטכ"ל. דיברנו פעם אחת על... שצלשים. כן, 5,000. כיוון שאסור לדבר, יכול להיות שבסיירת מטכ"ל הוא היה איזו הצלחה אדירה. אז בואו ניקח את הצל"ש הראשון. הנה, אני פרסמתי את הצל"ש הראשון. זה לא סוד, אולי זה סוד, אבל הצנזורה אישרה לי לפרסם. אבל לפני זה, לפני שאני אגיד לכם, אחרי שגמרתי את הספר, ותסכימו איתי שלכתוב את הביוגרפיה של מי שנחשב חייל מספר אחד במדינת ישראל, צריך לעניין את הציבור וצריך לעניין את הוצאות הספרים. שום הוצאת ספרים לא הייתה מוכנה לפרסם את הספר הזה. מה עבדכם הנאמן עשה? הלכתי ליואב יצחק, ופה התחיל הקשר שלי עם יואב יצחק. אני מאז, כל שבוע מפרסם שם משהו מהמחקרים שלי. איך העסק התחיל? שקיימתי בביתי עם יואב יצחק פגישה, סיפרתי לו את כל הסיפור. יואב יצחק, עיתונאי, כלכלי, שגם כן נלחם לחשוף הרבה דברים, אף מכל העיתונים, ויש לו עיתון אינטרנטי פרטי, עיתון שלו שנקרא News One. תיכנסו לאינטרנט או מי שמקבל ממני אימיילים, כל שבוע אני שולח גם מה פרסמתי בניוז 1. ומי שמכם מעוניין, ילך לגוגל, יעשה ניוז 1, המחלקה הראשונה זה בעברית, וכל יום, בעיקר נושאים כלכליים ומשפטיים, שחיתויות, דברים כאלה, הייתי אומר, התמחות בשחיתויות. אז, אבל פעם בשבוע, ביום שישי, עולה שם פרק, לפחות ב... 3 שנים האחרונות, כל שבוע ב3 שנים האחרונות, פרק מהמחקרים שלי על מלחמת העצמאות. ואני הייתי רוצה להמשיך ככל שגם יהיה לי מה לספק, כי צריך גם לחקור, להגיע לחומר, לכתוב, לנסח, לא פשוט. מה שלא יהיה, פרסמתי את הכל. אז כל הספר שלי על אהוד ברק מצוי ברשת, ואם אתם ככה קצת מתמצאים ברשת, ‫אתם יכולים להגיע לזה בקלות, ‫בניוז 1. ‫אז אורי מילשטיין,
רבי, ניוז וואן, תקבלו את הכל, לא תיכנסו לניוז וואן, ובניוז וואן יהיה שם חפש אורי בילשטיין, או רבין, אורי בילשטיין רבין, וכל הפרקים, יש אפשרות נוספת להגיע לאתר שלי, ובאתר שלי, כל מכתב שאני כותב, למטה יש כתובת של האתר. כל הספר נמצא באתר. בקיצור, אהוד ברק. אהוד ברק. רבין על הפרק, כן. אהוד ברק. זה טיפוסים הפוכים. אהוד ברק. אהוד ברק, ב-1962, היה מפקד צוות בסיירת מטכ"ל. עד אז, צה"ל לא התחבר לרשתות טלפונים, לקבלים, נגיד בסוריה, ולמה? כי ב-1954, אורי אילן וחבריו נתפסו, ובן גוריון נתן הוראה שצה"ל לא יעשה את זה, אז איך הגיעו לכל מיני חומרים? דרך ערבים, דרך דרוזים ודרך סורים ששיתפו פעולה. אבל זה, התוצאות לא היו הכי טובות. ואז ב-1958 או 9 הקימו סיירת מטכ"ל. ועד שהקימו, עד שימנו, עד שפה, עד ששם, פעם ראשונה הייתה חדירה, אבל רק לצורך בדיקה, חדירה הראשונה הייתה ב-62, ללבנון, והחדירה השנייה בפיקוד אהוד ברק לסוריה. על זה הוא קיבל צל"ש, זה הצל"ש הראשון שלו, שתשמעו מה שהיה שם. הוא חדר לסוריה מקיבוץ דם 5 קילומטר, כל הסיפור כולו 5 קילומטר. הוא היה צריך להגיע שם למעלה, ליד איזה בסיס סורי, להתחבר לאיזה כבל של טלפונים ולחזור בחזרה. קיבל פקודה שאם עד 12 בלילה אתה לא מגיע, אז אתה חוזר בלי שביצעת את המשימה. לא הגיע עד 12 בלילה, ניתק את מכשיר הקשר והמשיך במשימה. התחבר, מה התחבר? זה עניין טכני, באו, שמו איזה משהו, אני הרי לא איש טכניקה, חלק מכם בטח מתעסקים עם זה. מתחברים, שמים, מחברים וחוזרים. לא הייתה שום התקלות עם איזשהו סורי, הלכו 5 קילומטר, חזרו 5 קילומטר, לא ביצע את הפקודה והגיע ארצה לאור יום, אז אם הוא הגיע לאור יום והוא נמצא בשטח סורי, יכול לתפוס אותו, ואז גורלו היה כגורל אורי אילן, אבל מי זה אורי אילן? בסך הכל טוראי, פה לוקחים סגן אלוף, מפקד סיירת מטכ"ל, לא, אז הוא היה לא סגן אלוף, היה סגן, תראו לכם סגן מסיירת מטכ"ל, ועוד איזה 5 אנשים, היו בידי הסורים זה דבר אדיר. אז לא דיווח ולא כלום, חזר ארצה לאור יום, החברה האלה, גם הרמטכ"ל וגם שר הביטחון וכולם, לא שר הביטחון לא, אבל הרמטכ"ל, אבל הוא בפיקוד, חיכו שם איך זה נקרא, בחורשה הזאת, חורשת טל, חיכו בחורשת טל, הגיע חלק מהם כבר נעשו עם שערות סיבה. על זה הוא קיבל את הצל"ש הראשון. עכשיו, אני עכשיו לא נכנס על הצל"ש האחרון, זה סיפרתי לכם כבר שדיברנו לפני פגישה או שתיים בערבית נורים. אבל מה הגדולה של אהוד ברק? הגדולה של אהוד ברק, שהוא הבין שלא חשוב אם אתה עושה משהו או לא עושה, חשוב שאחרים יאמינו שעשית. זה הוא הבין, הוא בעצמו בן קיבוץ משמר השרון. משמר השרון נדמה לי קוראים לו? הוא בן קיבוץ משמר השרון, והוא כבר מגיל צעיר היה מבין שהוא לא צריך ללכת לסרטים. הוא יכול להתווכח עם החברים שלו על הסרט שהוא קרא בעיתון על הסרט, ואז הוא מדבר כאילו הלך או לא הלך, וכל מיני דברים מהסוג הזה. זאת אומרת, כיוון שהוא כאמור מאוד אינטליגנטי, הוא הצליח לשכנע את ראשי מערכת הביטחון, זאת אומרת שר ביטחון, ראש ממשלה, אלוף פיקוד וכולי, כמה הוא הצליח וכמה הייתה הצלחה וכמה הוא חכם, שבדרך כלל הוא היה מנצל גם את הזמן, לא רק להראות להם כמה הוא מצליח, אלא לתת להם ניתוחים אסטרטגיים בינלאומיים על רוסיה ואמריקה וכיוצא באלה.
ובצורה כזאת כולם היו בטוחים איזה מין גאון מי יודע מה הוא. אבל כשאתה בודק את, את המשימות שהוא עשה, המשימות שהוא עשה הם כישלונות גדולים. הוא כן התחבר או לא התחבר? אתה אמרת שהוא כן התחבר. אני גם יכול להתחבר, הנה אני עכשיו התחברתי. לא, לא, זה עבד או לא עבד? זה לא רלוונטי אם עבד או לא עבד. אתה יודע, בתולדות מדינת ישראל, כמה פעמים עברו את הגבול והתחברו לכל מיני קווי טלפון, נגיד 10,000 פעם. אז בשביל זה אתה מקבל צל"ש? קודם כל מקום הוא לא נכשל במשימה, רק היה סיכוי שאם הוא יתפס, אז... זה סוג של כישלון. זה לא כישלון, כי הוא לא נתפס. לא, אני קודם כל דיברתי על זה, על מה הוא קיבל צל"ש. עכשיו, אם אתה מדבר על מה הוא קיבל צל"ש, דיברתי איתכם פעם שעברה על אביב נעורים, ודיברנו על אביב נעורים, גם זה לא כישלון, עובדה שהרגו שניהם חברים, אבל דיברנו על הפרטים. אבל חברים, אנחנו מגיעים למלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים הוא פיקד על גדוד 100, גדוד שריון, כשהצנחנים הסתבכו בחווה הסינית, הוא נשלח לחלץ אותם בשלוש לפנות בוקר. לא הלך. במקום בשלוש לפנות בוקר, הוא אמר, מה פתאום בלילה? טנקים הולכים ביום. הוא הלך בחמש. לא הלך לצנחנים לחלץ אותם, אלא הלך עם גדוד קטן של טנקים, הלך לכיוון הדיוויזיה המצרית. חצי מהגדוד שלו חוסל, והוא חזר אבל וחפוי ראש. זה כל מה שהוא עשה במלחמת יום הכיפורים. נו, תסכים איתי, זה כבר לא איזה הצלחה אדירה. עכשיו, סולטן יעקב. דיברנו פעם שבוע על סולטן יעקב. סולטן יעקב זה אהוד ברק? לא הצלחה אדירה. עכשיו רמטכ"ל. קודם כל רמטכ"ל, הדבר הכי מפורסם שלו זה צאלים ב'. כישלון גדול. אבל הייתה לו גם הצלחה בצאלים ב'. הוא הצליח למנוע את תחקור העניין, והוא הצליח לגרום לזה שמבקרת המדינה, השופטת בן פורת, שרצתה לקטול אותו, לא דחו את הפרסום עד שהיא גמרה את תפקידה, וכשבא מי שהחליף אותה, השופט אליעזר, גולדברג, אז הוא כתב שהכל בסדר. זאת אומרת, בין היתר, ההצלחה שלו, באמת הצלחה, שהוא מנע את חקירת צאלים, חקירת סולטן יעקב, ומנע את חקירת צאלים ב'. עכשיו רמטכ"ל. חברים, כשאהוד ברק היה רמטכ"ל, הייתה מלחמה בדרום לבנון. ובתור רמטכ"ל, המלחמה הזאת נכשלה בה. והייתה, אפשר להגיד, המשיכה האינתיפאדה, הייתה האינתיפאדה הראשונה, הוא לא הצליח. הרי בגלל כישלונו היה הסכם אוסלו בין היתר. אם הוא היה מצליח צבאית כרמטכ"ל להפעיל את הצבא באופן יעיל, לא היה הסכם אוסלו. נו, תסכים איתי, זה בכל זאת איזה משהו, זה משהו קטן. מה אתה בא ואומר לי? אבל הוא התחבר לכבל. עכשיו, כשאני מדבר על ההתחברות לכבל, זה לא שהוא נכשל להתחבר לכבל, על זה לא מקבלים צל"ש. אבל רוב הציבור לא יודע את העובדה שהוא קיבל צל"ש, הוא התחבר לכבל 5 קילומטר מהגבול, בלי שום התקלות. אלא רוב הציבור אומר 5 צל"שים. מה? לא, הכל בסדר. הכל בסדר? היום הוא יכול להתחבר לכבל אחר, כן, למדע. זאת אומרת, חברים, חברים, לגבי הסכם אוסלו, בסופו של דבר, הוא נכשל ברק, אבל המשיך להיות. רבין קיבל את ההסכם מתוך מחשבה שאנחנו נדכא את, את החיזבאללה. לא הצלחנו לדכא כשחלק מהזמן היה ברק רמטכ"ל ואחרי זה ליפקין שחר רמטכ"ל, ואז אפשר להגיד בלחץ 4 אמהות ותנועות דומות, בעצם בא אהוד ברק ב-1999, בא, עכשיו אני צריך כבר לסיים, בא
ופתאום התברר לו שהיה סקר, שמעתם, יש דבר כזה שנקרא סקרים, היה סקר, ובסקר רוב הציבור רוצה שצהל ייסוג מדרום לבנון. הוא היה צריך באותו יום להופיע בטלוויזיה, להתראיין משהו, אבל היה חולה. כשהתברר לו שיש סקר כזה, הוא אמר לעצמו, נתניהו, הבן, אתם יודעים, בן של מי, הוא ילך לטלוויזיה, אז הוא ילך ויגיד שהוא יעזוב את ייסוג מדרום לבנון. רץ לטלוויזיה ובא ואמר, שאלו אותו, מה אתה מתכנן אם תהיה ראש ממשלה? מה חשבתי, תכננתי, עשיתי. תוך שנה, אם אני נבחר להיות ראש ממשלה, אני עוזב את דרום לבנון. נו, תסכימו איתי גאון, לא? באמת, אדם ככה מבריק, מיד ככה מתכנן דברים, מתאים את עצמו. הוא אמר שהוא יעזוב את דרום לבנון בהסכם. עם מי ההסכם? עם סוריה. אבל עם סוריה הוא לא הגיע לשום הסכם. הוא חשב שהוא יגיע איתם לשלום ולא יגיע איתם לשלום. הוא חשב שהוא יביא שלום עם ערפאת ולא יביא שלום עם ערפאת. ואז בשלב מסוים, כשהתוכנית הייתה לסגת באופן מסודר אם אני לא טועה, ביוני... סליחה? תקשיב עד הסוף. תוכנית לעשות ביוני, פתאום במאי, בגזרה המערבית של לבנון, התחיל סיפור ממש שלא יאומן איך הדברים מתנהלים. אז ככה. המדובר היה שביוני עוזבים. המחט של הגזרה הישראלי, של מערב, של הגזרה המערבית, היה אמור להיות נספח צהל נדמה לי הולנד, נספח צהל. בדיוק הוא החליט לנסוע לטוס להולנד ולראות שם בית, לא לאשתו, כשיש עוד חודש עד העזיבה, בינתיים יומיים שלושה יהיה בהולנד. התברר לו שבאזור הזה שבשליטתנו, שאסור לחמאס להיכנס, יש תהלוכה, לחיזבאללה להיכנס, יש תהלוכה של הלוויה. יש אחד שמת, והאחד הזה שמת, הוא ממשפחה בכפר שהוא נמצא, כפר עזוב, נטוש, אבל נמצא בשטח שלנו. אז הם החליטו שהם עושים הלוויה, עוברים את הקו שאסור להם לעבור, ומגיעים לבית הקברות של הכפר הנטוש. ומובן מאליו, שאסור לתת להם לעבור. אבל כשהוא כבר היה בהולנד, פתאום הוא שומע בטלפון, זאת אומרת הוא דיבר בטלפון, שלא רק שנתנו להם לעבור, אלא שהכוח הזה של צבא דרום לבנון, של הלבנונים, ברח בכלל מהמוצב שצריך היה להגן. ואז כשהם ברחו, אז הוא מיד עלה על מטוס וחזר ארצה. כשהוא חזר, כי אמר, לא יכול להיות, ובדיוק בגזרה שלי, וכיוצא באלה, אני לא זוכר. ברגע זה בן צבי, אחד בשם אלוף משנה בן צבי, הוא חזר בחזרה ארצה, אבל זה לא עזר לו. אהוד ברק, שהוא ראה שפתאום יש קריסה, מיד נתן פקודה לברוח כולם, לעזוב את הכל, סליחה? לעזוב את הכל, להשאיר שם, אם אין ברירה, להשאיר שם אמצעי לחימה והכל, שחלק מהם הם השתמשו בלבנון השנייה, וככה אנחנו, צהל ברח. תראו, יכול להיות שצריך להישאר שם, יכול להיות שלא צריך להישאר שם. לברוח לא צריך. עכשיו סיפרתי לכם איך בדיוק התפתח העניין, ואז אהוד ברק, שיש כאלה שחושבים שהוא התקווה למדינת ישראל. ואתם יודעים מה, הסיכוי, מי יודע מה שיהיה, אבל בכל זאת, הייתה תקופה שבחרו בו לראש ממשלה, ואחרי זה הוא היה שר ביטחון. עכשיו אתם רואים, לא, זה לא עניין של טעות, זה דבר הרבה יותר יסודי מטעות. זה תרבות ביטחון
פרימיטיבית של הפרימיטיבית, שרוב האנשים לא יודעים את העובדות, מה שהם יודעים הם לא מבינים, הם חיים להם, חלק מכם בטח קראתם, אם לא קראתם תקראו, את משל המערה של אפלטון. הם נמצאים בתוך מערה, וכל מה שהם מבינים זה צללים במערה, את מדע הצללים. עכשיו, לא שהם חלק מבינים וחלק לא, לא מבינים כלום. ואז גם היום, חלק לא קטן בציבור, רואה בברק איזה מין תקווה. נגיד תקווה של המרכז והשמאל. לא אתה, אני בטוח שלא. רואים, רואים. היום לא. רואים, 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 רואים. באמת, חברים, טוב, זה, אני חושב שרואים בו. אבל, והוא בוודאי היה רוצה, אבל בכל מקרה, בכל מקרה, עובדה היא שעדיין הוא נחשב הבחירות, ואחר כך חזר, ועוד פעם נעשה מנהיג מפלגת העבודה, ואחר כך היה שר ביטחון אצל ביבי, כל זה מלמד משהו. ובכן, חברים... אבל הצליח טוב בעסקים. אני כל הזמן חוזר ואומר, הוא אדם אינטליגנטי. ואותה צורה שהוא משפיע, שהוא השפיע על שרי הביטחון והרמטכ"לים, הוא גם במערכת ההיא משפיע מה. הוא הקים איזה מפעל, הוא יועץ פה, יועץ שם. הוא לא מדלה. בדירקטוריון פה, בדירקטוריון שם, ובסך הכל הוא אדם עם ראש טוב, עובדה שניהל את העניינים שלו כהלכה. טוב, חברים, אנחנו הגענו ל9:30. אתם בטח, אם באמת הזמינו אתכם, אז... לא, לא, אין כלום. פינו את הכל. פינו הכל? פינו, אפשר... אין כלום. הלכת לראות וראית שפינו? אין, אפשר להמשיך. מגשים שמים. טוב, חברים, תודה רבה. יש לנו המסעדה שנייה? אפשר לשאול? כן. אתה מדבר על... אתה אומר כל הזמן שאין אף אחד שיש לו את ההבנה הביטחונית. כן. והראייה הכוללת, ולהבין מה היה ומה יהיה. יש איזה גורו שאתה אומר, וואו, היו צריכים לשמוע? לא. ליבוביץ' למשל אמר בדיוק מה שיהיה עכשיו, אז אין להם ממי ללמוד בכלל. לא, תראו. המערכת המדעית, נגיד התרבות המדעית, היא תרבות שהיסוד שלה הוא, שהתחיל עוד ביוון העתיקה, אולי לפני זה, גם בסין, היא קודם כל, כמו שאמר סוקרטס, ראשית הידיעה זה לדעת שאתה לא יודע. ברגע שאתה לא יודע, אתה מתחיל לחקור. עכשיו, אני, כמו שאתם יודעים, פרסמתי כמה ספרים, ואחד מהם על דיר יאסין. הפרק האחרון בספר על דיר יאסין עוסק בדיוק בפתרון. עוסק בפתרון, תקראו. אפילוג. אני מתאר את המצב הנוכחי, שזה כמובן שמעתם ממני, ואז אני מציע מה לעשות, וזה כדאי לקרוא, אבל באופן כללי, מה שלעשות, בשתי דקות, לקחת את האנשים הכי מבריקים במדינת ישראל, מהדיסציפלינות השונות, שיש להם את ה... נקרא לזה ככה, את האישורים הביטחוניים, שלא פתאום יראו דברים ויספרו או ירדו. אנשים, נגיד, ציונים נאמנים, חלק מהם גם היו אנשי צבא, חלק לא אנשי צבא, יכול להיות רב אחד, יכול להיות רופא אחד, יכול להיות פיזיקאי אחד, לקחת קבוצה, מה שנקרא אינטרדיסציפלינרית. אנשים לא שוק, אינטרדיסציפלינרית. לקחת אינטרדיסציפלינרית, מבריקים. לא, לא. יריבו ביניהם. חברים, מבריקים בתחום של המחקר, לא מבריקה. לקחת אותם ולהקים, כמו שאפשר להגיד, את מכון ויצמן לביטחון ישראל. החבר'ה האלה, כל החומר הביטחוני אין סודי בשבילם. בסך הכל, אם יש חומר סודי, יש מישהו שמותר לו, אז הם יהיו מאלה שמותר להם. כמו מבקר המדינה, נניח. התפקיד שלהם יהיה א', לחקור את הדברים. הכל, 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 הכל. ואז, הם אלה א', קודם כל שיפיקו את הלקחים. קודם כל נקרא לזה ככה לחקור. עכשיו, בדרך כלל בתחום המדעי, כשאתה חוקר משהו, אז אנשי המדע מגבשים את החקירה. ואיך קוראים לצד המגובש? תיאוריות. מה שבצהל קוראים תורות, אבל ינה תורות. עכשיו, תורות. רפול, נגיד, קם בבוקר, הולך לעבוד
נגריה, ויש לו איזה מחשבה, זה נקרא תורה, תורת ההתקפה. אז הם מגבשים תורות, אבל זה הכל כמובן פתוח, והכל זורם, וכל הזמן משתנה לפי המחקר שבמציאות, כמו שעושים בכל תחום אחר, כמו שעושים... לא זה תפקיד המל"ל? אני... תראה, אנחנו עכשיו נכנסים לדבר חדש. אני אגיד לכם איך, מה אני אומר, לא תפקיד המל"ל, המל"ל לא עושה את זה. אבל מה תפקיד המל"ל? עכשיו, עזבו, זה הקורס הבא, זה בשנה הבאה. אני עכשיו אגיד לכם בקצרה. הקבוצה הזאת היא זאת שא' תפתח את התורות. היא זאת שתפיק את הלקחים. והיא זאת שתכשיר, שתכשיר את האנשים מרמה מסוימת, נגיד מרמת מגדים והלאה. את מגדים, מקף, מפ"י, הם, זה הצבא יכשיר אותם. זה הדרג הטקטי, הדרג הלוחם ממש. הדרגים שהם יותר חושבים מה שלוחמים, נגיד, מגד או מחט, הם כבר לא יהיו בצבא. הם יהיו במערכת אחרת, שהיא מערכת של המדינה, שנגיד תף פי לא שר הביטחון, אלא תף פי ראש הממשלה, נגיד. כמו המוסד. חבר'ה, אתה מהלך תווכח איתי, אני אומר לכם, מה פרסמתי? זה לא אומר דברי אלוהים חיים. עכשיו, לשם לא רק המחטים ומעלה יעברו, אלא לא תוכל למלא תפקיד בכיר במערכת הממלכתית, בשום משרד, בלי שעברת שם, נקרא לזה תואר שני. תואר ראשון, כולם צריכים מלפני זה. תואר שני, אתה עושה את זה שם. אם זה יהיה תואר או לא יהיה תואר, זה עניין פורמלי. עכשיו, עד רמה, נניח, של מנכ"לים. מנכ"לים של משרדים ממשלתיים ושרים לא יכולים להיות שרים או מנכ"לים בלי שעברו תואר שלישי. אמן. חכו רגע, אני קודם כל... אמן, אמן. חברים, אני קודם כל בא ואומר מה לדעתי הפתרון. אם יעשו את זה, התרבות תשתנה לגמרי. התפקוד תשתנה לגמרי. עכשיו באים ואומרים, אבל זה לא דמוקרטי. קודם כל, אף אחד לא מחויב לדמוקרטיה כפי שהיא, גם הדמוקרטיה משתנה כל הזמן. ואז יש מושג שנקרא מריטוקרטיה. זאת אומרת, אפשר להגיד, כולם יש להם זכות הצבעה, אבל לא כולם יש להם זכות להיבחר. להיבחר צריכים אלה שעברו את ההכשרה. לא כולם יכולים למלא תפקידים. בשביל למלא תפקידים בכירים, לא מספיק שיש לך תואר ראשון באום קולטום, או תואר ראשון בבתי שימוש של המאה ה-13 לפני הספירה, או בחיידקים, אתה צריך שיהיה לך תואר שני, לא ראשון, תואר שני, בעניינים של ביטחון. אבל לא תתחיל מהאדם. חברים, זה מה שיש לי להגיד. פרסמת את זה באיזה מקום? הבון. באפילוג. כן. באפילוג כתוב את זה? באפילוג. לא מדבר על השכלה. תודה רבה. חבר'ה. זהו. אני רוצה להגיד.